מזל טוב, גל ויהודה על החופה. בשעה טובה ומוצלחת שהקדוש ברוך הוא ייתן לכל הרמקים והרמקות שנמצאים פה השנה לחופה, אמן. כל הבנות שאין להם ילדים בכל הארץ, בכל העולם, השנה פרימטר. יש כאן אנשים שזקוקים להצלחה בפרנסה. עכשיו הזוג הולך לקנות בית, שעת רצון פרנסה לכולם, שלום בית לכל עם ישראל, אמן. החתן אמר לי שהוא מתרגש, מגיע לו כפיים. אתם צלמים את הצלם? בחיים שלכם, בחיים שלכם. אני אתן לך משלכם. אל תגידי לכם, שלי יותר. סברים עליי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. חתן, טעם מעט מן היין, הלילה עוד ארוך. אמא של הכלה, זה לא קידוש ולא הבדלה. תרימי לה את העינומה לאט לאט, תתאימי לה מעט מן היין. רבותיי, יש פה נסיכה, קוראים לה עטרה. בעזרת השם בחתונה שלה, אמן,
היא רוצה כפיים בשביל הטבעת. בכבוד. החתונה שלך, תביא לחתן היקר. כפרה לב, כפרה. חתן יקר, הטבעת שלך. כן. קניין כספך. עטרה? אמת. כל הציבור היקר פה בא לשמוח איתך היום וישמחו אותך היום. העד היקר, ים החבר שלך המתוק ואנוכי העדים, ים הצדיק, בוא. הטבעת שווה פרוטה. בכבוד חתן יקר. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת. רבותיי, כשאדם מקבל אישה טובה זה מפעל הפיס של החיים. לא 58 מיליון, אין מספר. יהי רצון שיברך שהחיינו בבית שלו, אמן. תכוון לפתור את אשתך שזכית בה היום לאישה. אתה יכול לחייך? אתה מלך. תכוון על הבגדים, תכוון על האישה הטובה שקיבלת מתנה לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. די.ג'יי. עוד יישמע בהרי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, ברביעי בשבת 20 יום לחודש אדר שנת 5775 לבריאה